גיאורגיה, בתוך שמורת טבע שנקראת לקודקי. וואו, איזה גביר של אחרי גשם. וואו. אז תן ללב שישבר עד שיפתח, עד שיפתח. זה בסדר גם כשזה כואב, זה רק שיעור, ככה לא תשכח. והאמת, רק נקודת מבט למה להתבונן, אתה עדיין כאן. תמהר כי אין מכאן לאן, רק דרך הכאב וזה לוקח זמן. אז אל תשכח שסוף הדרך היא רק עוד התחלה, ומה גבולות הלב לסלוח זו הגאולה. הכל חולף כהרף עין ומים הנשמה, ומי זה שעומד מאחורי התפאורה. ובלי הבוץ הלוטוס לא יפרח, גם כשאתה בבוץ תודה עליו תשמח. ואם אתה על העולם כועס, חפש בעצמך, לעצמך תסלח. והגלגל